שמי מיכאל, אני עובד בבניין פחות מחודש. אני בעיקרון נולדתי בארץ, אבל כשהייתי קטן לקחו אותי לרוסיה ואמא חזרה, החזירו אותי בגיל 10. סך הכל מעניין, כן. לפעמים קשה, לפעמים בסדר. אנחנו עושים עבודות של פיגומים, עובדים בגובה, כללי בטיחות, כלים לבטיחות, יש רתמות, יש גידורים, כל מיני דברים, קסדה, תמיד. יש לפעמים, כן, כן, ההורים גם פה, כן, האח הגדול בארץ, האח הקטן ברוסיה.